שלום, שמי אמיר וייס, ובסרטון זה נדבר על פעילות גופנית וכיצד היא משמשת ככלי להתמודדות עם המציאות הנוכחית. בימים אלו של חוסר ודאות, חוסר שליטה, בידוד חברתי ושינויים דרמטיים בשגרת היום, רובנו הופכים פגיעים יותר. ולכן, באופן פרדוקסלי, דווקא עכשיו, שהמרחב שלנו הפך מוגבל יותר, ההמלצה לבצע פעילות גופנית הופכת רלוונטית אף יותר. לא רק לבריאות הפיזית שלנו, גם לבריאותנו הנפשית. אגב, לא צריכים להיות ספורטאי עבר, ואפילו לא צריך רקע קודם. למשל, מחקרים שבדקו קשר בין פעילות גופנית לחרדה, מצאו שלספורט יכולה להיות השפעה גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. למשל, אימון אירובי יחיד של 30 דקות הליכה או ריצה, יכולים לשפר את מצב הרוח למשך 30 דקות ולהפחית רגישות לחרדה. ואם תצליחו להתמיד בכך, אולי תגלו שהספורט לא רק מגביר רגשות חיוביים, אלא מפחית ואפילו מונע רגשות שליליים, ואף הופך אותנו לעמידים יותר ללחץ. והאמת, שאם כבד עליכם 30 דקות, אולי כדאי שתדעו שמרבית המחקרים מצאו שגם 10 או 15 דקות של פעילות מתונה יחסית מייצרים שיפורים במצב הרוח. עכשיו נוכל גם להעמיק מעט ולשאול, מה יש בה בפעילות הגופנית שמשפיעה על חרדה, דיכאון וקשיים רגשיים נוספים? יש הטוענים לאפקט הסחת הדעת. למשל, בריצה או הליכה, ההתמקדות בביצוע פעולה, בצורך לשים רגל אחת לפני השנייה, לשמור על קצב ולנטר את הדופק, כל אלו מסיחים את דעתנו מהחרדה בה אנו עוסקים ביתר היום. הסבר מכיוון אחר מדבר על חוויית השליטה העצמית. אם תחשבו על זה, בעצם ביצוע הפעילות הגופנית, יהיה זה הליכה, ריצה או כל דבר אחר, אנו אחראים על תפקוד הגוף שלנו, כמו קצב הלב, הנשימה, פעולות השרירים וכדומה. באופן אוטומטי גדלה תחושת השליטה העצמית שלנו. במציאות הנוכחית, שבה יש כל כך הרבה חוסר ודאות וחוסר שליטה, היכולת למצוא ערוץ שמחזק אצלנו תחושות כאלו, זו מתנה יקרה מפז. לסיכום, למי שעושה פעילות גופנית באופן קבוע, לא זר המשפט, הספורט הוא הפסיכולוג הכי טוב שלי. ולמי שלא, אולי אין זמן מתאים יותר להכיר את הפסיכולוג החדש שלכם.